אהלן לכולם, כאן תום דה פיסי גיימר, והיום אני בא לכם עם סרטון חדש. ובעצם אני פה בעדכון ערוץ, כי הרבה מאוד אנשים שואלים אותי תום מה קורה עם הערוץ, מה קורה עם תוכן חדש, מה באמת הולך עם הערוץ. אז פה אני אסביר את הכל. בעצם לא יכלתי לעלות הרבה סרטונים לערוץ וגם גיימינג בכללי, בגלל שלא היה לי מחשב כל כך טוב, גם לרנדר בו בצורה ב-1080 ו-60fps, גם בשביל לצלם את הסרטונים ובשביל להריץ משחקים. אז כן, מחר אני הולך לקבל מחשב ממש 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 טוב, ככה שאני אוכל עכשיו להריץ על המחשב הרבה הרבה מאוד משחקים, וכמובן לעלות סיקורים. וגם שמעתי שהרבה מאוד מכם מתגעגעים לסדרות ישנות, נגיד כמו מה חדש בעולם הגיימינג ובמשחקים בסמארטפון. אז בעצם פעם בשבוע יהיה מה חדש בעולם הגיימינג, ויעלה סרטון במשך כאילו כל יומיים, יום אחד סרטון, אחרי יומיים יש עוד סרטון, ככה שפעם בשבוע יש מה חדש בעולם הגיימינג, ובכל שבועיים יש משחקים בסמארטפון שיש הרבה מאוד אנשים שאהבו את זה. וחוץ מזה, אני גם הולך לעלות לערוץ הרבה funny moments, גם ב-CSGO וגם כמובן בגיימינג בכללי, נגיד כמו GTA, קניתי GTA למחשב, ככה שאני אעלה הרבה משימות והרבה funny moments ב-GTA בכללי. וחוץ מזה, שגם יש הרבה מאוד אנשים שהתגעגעו לגיימינג בכללי שאני אעלה לערוץ, אז בעיקר אני אתייחס לגיימינג, למשחקי וידאו והכל כמובן, וגם בנוסף ל-CSGO, ככה שגם חומר של CSGO וגם גיימינג בערוץ, ככה שזה ישתלב לאלה שאוהבים CSGO ואלה שאוהבים גיימינג בכללי. גם יהיה סיקורים מקצועיים שאני אעבוד עליהם די הרבה זמן, וכל הסדרות שחלקכם אוהבים. ואם סדרה אחת ששכחתי שאתם כל רצים שאני אציין אותה, אתם מוזמנים לכתוב לי בתגובות. ואם יש לכם רעיונות לסדרות חדשות, אתם מוזמנים גם לכתוב לי בתגובות. וחוץ מזה, לגבי CSGO, יש אנשים ששאלו אותי איזה תוכן אתה הולך לעלות ב-CSGO. בעצם אני כמובן יעלה matchmaking עם אנשים, סוף סוף שאני אוכל לצלם גם את המשחק בלי שיהיה לי לאגים או דברים כאלו. וכן, באמת יהיה כיף, אני אצלם עם הצופים סרטונים, matchmaking כמובן, וגם עם חברים שלי ועם הקלאנג' שלי ועם הרבה מאוד דברים. וגם אני אעשה funny moments בכללי, נינג'ות ודברים כאלה, נינג'ות קומפטישן, וגם who is the best, שהולך להיות פרס קטן למי שמנצח בפרק ראשון. לכל מי שיש קליפ חדש של אם יש לפרק כלשהו שיכול לשלוח לי, תשלחו בבקשה כדי שאני אוכל לראות את הסרטון הבא. וכן, זה בינתיים החדשות שיש לי, וגם עוד סדרה חדשה שחשבתי עליה, להתחיל משתמש אנרן כמו שאתם אמרתם לי. וחוץ מזה, יש לי גם משתמש סילבר שאני אעשה בו קומפים נגד סילברים, ואני אעשה כמובן טרולים, משחק און לזהוס, משחק און לנייף ודברים כאלו, וכל מיני רעיונות אחרות, רעיונים אחרים. ואם יש לכם כל מיני רעיונות, אתם מוזמנים לשלוח לי אותם ולכתוב אותם פה בתגובות אם יש לכם רעיונות חדשים. אז באמת תודה רבה שצפיתם, אני מאוד מקווה שנהנתם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. אז להתראות.